היה לי תזה שעשיתי ככה בעידוד של תרצה ועומר על חילון בגפן. יום אחד באתי לעומר למשרד, אמרתי לו, מה אתה עושה על הגפן? אני רוצה לעשות על זה תזה. אז הוא אמר לי, אני עושה מחקר על חילון, יחד עם תרצה. בודקים כל מיני שיטות חילון, אמרתי, לא, בוא נלך על זה. בוא נקח את זה עכשיו שלב אחד קדימה, תרצה יציע, בוא נשלב את זה עם מחלות. וככה כל הסיפור נולד. אז אולי אני יודע גם בהתחלה, כדי שאני לא אשכח בסוף, אז באמת, קודם כל, גם המנחים שלי זה תרצה ועומר ומרטין, שגם היה שותף אצלנו בצורה כזאת או אחרת, ומרי ושליסל, כל אחד בתחומות הרם. כמובן, יהודה, ראיתי אותו מקודם פה, גם שעזר מלא, מלא מלא. ועוד המון שותפים בדרך במעבדה, והתווסף לאחרונה גם שלישל ג'ונג'ר, הבן של מאיר, שהוא גם עוזר לנו עם הסטטיסטיקה לאחרונה, כי המשכנו להסתכל על הנתונים. וזהו, ואני אשתף אתכם מה מצאנו. אז אמרנו שנפצענו בהשערה שחילון מוקדם בגפן יכול לפתח עמידות כנגד מחלות נוף של קשוטית הגפן וקימחון. אז גידול גפן, יש פה קהל של קורמים, וכולנו יודעים שזה מקצוע חשוב, מקצוע קשה, זה לא פשוט, צריך להיות משופשף פה ולהבין מה עושים. והוא דורש לאורך העונה לעשות כל מיני פעולות אגרוטכניות שעולות לנו כסף רב, וכנראה אם נמצא איזשהו פתרון לחסוך ולהיות יעילים יותר, זה תמיד יהיה בשורה גדולה. אז חלק מרכזי בפעולות האלו בעצם הוא מתחלק לדילולים של הסריגים והאשכולות, להדליה של הסריגים החד-שנתיים, ולחילון, שזה 10 תעלים מאזור האשכולות. שבזה אני מתמקדת. השפעות של החילון, שאנחנו כבר יודעים ברמה המיידית, וכבר שידועה לנו, זה המיקרואקלים, שזה החדירה של האור, וברמה גם הכי בסיסית, שזה הפגיעה של הריסוס באשכולות, שיגן עלינו מפני כל הפתוגנים. חוץ מזה, יש לנו את ההתפתחות של הגרגיה, שגם מושפע מאוד מהקרינה והטמפרטורה, ויכול להוביל בעצם לאיכות והרכב היין, הגנה מפני הקוד שנתייחס לזה, והפחתת מחלות, שלשם אנחנו משכנו. אז חילון כזה היום הוא נעשה גם ידנית וגם מכנית, זה גם היה חלק מניסוי גדול שבעצם תרצה ועומר ערכו. אני אתמקד בידני בעיקר, ואני ככה אשלוף כל מיני תוצאות שגם לקחנו מהניסוי בסדר גודל הגדול יותר, חוץ ממה שאני התמקדתי בתזה שלי. זה בעצם עבודה ידנית, וזה סתם דוגמה של מחלנת מכנית. אז המחלות נוף שאנחנו החלטנו להתייחס אליהן, שהן פחות קיבלו דגש בפן הזה, יותר היה עניין של בוטריטיס בספרות, זה בעצם הקשוטית הגפן וקימחון הגפן, אפשר לראות פה הנבגה של שניהם. אז קצת על קשוטית הגפן, אז היא בעצם היא פתוגן שנכנס על יותר בעומק, זה תפתיר פנימי שנכנס דרך הפיוניות, הוא מאוד רגיש לתנאי אקלים, והוא תוקף את כל חלקי הצמח הירוקים. יש לי פה. אפשר לראות פה אז ממש תמונה של הפיוניות, לפני פריסת אשכול, ואיך בעצם הקשוטית חודרת דרך הפיוניות. הגרגירים מפתחים את העמידות שלהם פחות או יותר שבועיים עד חודש לאחר פריחה. וכאן אנחנו רואים בעצם שכשמתפתחת העמידות בגרגירים עצמם, וחשוב לשים דגש על הגרגירים, שזה לא העלים, ככה בעצם זה נראה פיוניות מנוונות, שבעצם חוסמות ונותנות איזושהי עמידות פנולוגית באותו תקופת זמן נגד הפתוגן. העלים ממשיכים להיות רגישים לאורך העונה, בעיקר הצעירים ביניהם. כי מכון הגפן, מה ששונה ממנו מהקשיטות, זה שהוא על גבי הגרגר, הוא לא חודר פנימה. הוא תוקף גם את כל חלקי הצמח הירוקים. גם אותו דבר באותה תקופת זמן בערך הגרגירים מפתחים עמידות בסוף הפריחה. וגם העמידות של הגרגירים כנגד הפתוגן מתפתחת כשבועיים עד חודש לאחר הפריחה. זה טווח זמן קצת רחב. אז כשאנחנו מדברים על כל התנאי האקלים שאנחנו בעצם משנים כתוצאה מפעולת החילון, אז יש לנו את אם נסביר את האקלים, את המזו ואת המיקרו, יש לנו את האקלים, שזה התנאי מזג האוויר הסוערים באזור גידול, גיאוגרפי מסוים.
מקום שהוא, נגיד, הוא לא ברמת הקרר, ברמה האזורית, נגיד צפון הגולן ודרום הגולן, או גליל ומדבר, כאילו הפרדות שרואים ממש הבדל משמעותי ביניהן. יש את המזו-אקלים, שזה בעצם כל העניין של הטרואה של החלקה, של המפנה, של הקרקע וכל מה שמשתמע מזה. ויש לנו את המיקרו-אקלים, שזה בעצם מה שאנחנו יכולים לעשות ברמתנו בפעולות האגרוטכניות. אז בעצם הניסוי שהצטרפתי אליו כלל חמישה טיפולים של חילון, לעומת ביקורת לא מחולנת בכלל. אז היה לנו את החילון החזק שהוא היה מעל גובה האשכולות, כשבשלב הפנולוגיה היינו על גרגר אפונה. קצת קשה לראות בתמונות, אני לא יודעת אם אתם מצליחים להתרשם מזה, אבל לכל אחד פה הוספנו את התמונה שלו. יש את הסרת עלים פנימיים שיוצרים איזשהו עברור בפנים, ומאפשרים חדירה של קרינה, וגם בגודל גרגר אפונה. יש את הסרת עלים מבסיס השריג ועד גובה האשכולות הגרגר, גובה האשכולות, וגם בגרגר אפונה. והטיפול שהכי רצינו להשוות אליו, זה הטיפול שבעצם מסיר את העלים בצורה מאוד אינטנסיבית, מבסיס השריג עד בין 2-4 עלים מעל גובה האשכולות. גם כל זה וגודל גרגר אפונה. עכשיו, מה שאנחנו רצינו יחסית לחדש, כאילו באירופה עוד משתמשים בזה, אבל פה בארץ זה לא נפוץ, זה החילון המוקדם. והוא בעצם, מה שבאנו, אמרנו, אוקיי, מה קורה כשאנחנו באים ומחלנים בזמן פריחה? האם זה ייתן לנו איזשהו יתרון? ובאנו והסרנו את העלים משני הצדדים של הגפן, מבסיס השריג, גם עד 2-4 עלים מעל האשכולות. ויצרנו שם בעצם חשיפה אינטנסיבית לקרינה ולטמפרטורה בשלב מאוד מאוד רגיש של הגפן. אז בגדול אבל על ההשפעות של החילון, אנחנו יודעים שמחלות נוף פטרתיות מעדיפות תנאי אקלים לחים במידה כזאת או אחרת, אז זה יכול בעצם להברר את האזור, בצל העלים שהקימחון מאוד חובב, אז גם בעצם קצת להוריד לו את היתרון. התרומה המוכרת של החילון בהפחתת נזקי פתוגנית היא בעצם מבוססת על כמה מנגנונים, אז זה החדירה של הריסוס שהזכרנו, העלת הטמפרטורה על הרקמה, שבעצם יכולה להשפיע על הפתוגן מבחינה חיצונית, ויש גם את ההשפעה שיכולה לבוא דווקא מהרמה הפנימית, שאנחנו משנים כתוצאה מהקרינה את התהליך המטאבוליטי בתוך הגרגירים, ויכולה להשפיע לנו על העמידות כנגד מחלות הנוף. אז מה אנחנו עשינו? לקחנו שני אזורים גיאוגרפיים, בדרום הגולן ובצפון הגולן, והעמדנו שם ניסוי על שני זנים, על קברנה סוביניון ושירז, בהנחה שיש זן אחד שהוא רגיש יותר לקימחון, אחד באמת בתנאים של דרום הגולן ואחד בצפון הגולן, גם כל התזמון של הפריחה שם היה שונה. עשינו את זה בשש חזרות, כל חזרה הכילה שישה גפנים ברצף, שישה שהם מחולנים ושישה שהם לא מחולנים. בקשור היה לנו שש חזרות, במרום גולן פיכמן היה לנו ארבע חזרות. מה הנתונים שאספנו? אספנו יותר מזה, אבל אני לא אלאה אתכם בכולם, אז השארתי פה את מה שרלוונטי לתוצאות שאני רוצה להראות לכם. זה מדידות אקלימיות של באמצעות אוגרי נתונים שקוראים להם הובואים. שמנו אותם בעצם בתוך האזור של האשכולות, ובעצם כל רבע שעה המכשיר הזה הוא מתעד את הקרינה ואת הטמפרטורה. ואפשר לראות ממש לאורך שלושה חודשים של איסוף נתונים מה קורה שם. באזור מחולן ולאזור לא מחולן. הלכנו ועשינו הערכה של נגיעות טבעית בשטח, לראות בפועל מה קרה. בדקנו מכות שמש, כי אני חושבת שזה אחד הדברים גם שנורא מחשישים אותנו ברגע שאנחנו באים ומורידים כל כך הרבה עלים, ורצינו לראות אם זה פוגע לנו ביבול. בנוסף, לפני שאני אגיד את המיצויים מטאבוליטיים, גם אספנו דוגמאות ורצינו לראות אם משהו קורה ברמה הגנטית, אבל שם לא מצאנו. אפשר לתלות את זה בכל מיני סיבות, אבל זה אני לא אלאה אתכם. אבל עשינו גם מיצויים מטאבוליטיים במעבדה של מאיר שליסל, ובמכשור של ה-LCMS-MS. בעצם עשינו שם מיצוי לפי פרוטוקול, ורצנו את זה ורצינו לראות איזה מולקולות אנחנו מזהים בפנים. ככה בערך נראה המכשיר, כמו שפה הבומבסטי הזה משמאל, ופלט שלו אפשר לראות אותו גם לידו. בעצם כל פיק הזה, אני לא אכנס יותר מדי לנושא הזה, אבל סתם כי זה איזשהו משהו שאחר כך אני מתייחסת אליו,
כל מולקולה יש לה זמן יציאה ובליעה שיכולה, שמאפיינות אותה. אז ככה בעצם אנחנו יכולנו לדעת איזה מולקולה או מטאבוליט אנחנו מתעסקים איתו. והתוצאות. אז קודם כל, כדי לאשרר את זה שאנחנו עובדים בשני מקומות גיאוגרפיים שונים, עם תנאים התחלתיים שונים, אמרנו, טוב, מה התחנות המטאורולוגיות אומרות לנו? אז אפשר לראות, רק לדוגמה, אני נותנת את מאי בגשור, שיש לנו את ה-23.6 מעלות ממוצע לאותו חודש, ובהשוואה למרום גולן, שזה 19.6. וככה זה ממשיך לאורך כל החודשים. וגם ברמת הקרינה, אותו דבר. אפשר לראות בגשור 2019, שיש לנו בלוקס 308, לעומת 167. 267. יותר ברור פה. אז ממש אנחנו רואים שיש לנו שני תנאים, שני אתרים שונים. ואז באנו, הלכנו בעצם לאוגרן הטיעונים שלנו, ששמנו ממש באזור האשכולות, ובדקנו מה קורה שם. מה אמר לנו התיעוד של הקרינה והטמפרטורה. אז קודם כל להסביר מה אנחנו מסתכלים, אז מצד שמאל אנחנו רואים גרף שמתאר טמפרטורה, בצד שמאל הציר Y אומר לנו מה הטמפרטורה הממוצעת לאותו יום, בציר Y וציר X אנחנו רואים את הזמן, הצבע האדום הוא בעצם טיפול החילון שלנו, שסרנו את העלים, והשחור זה הביקורת. וההבדל בין מקווקו לחלק זה בעצם ההבדל הזני. אז אנחנו רואים שבטמפרטורה מצד שמאל אין כל כך הבדל, ומצד ימין בקרינה דווקא ראינו פערים יותר גדולים ויותר ברורים. אז חשבנו, אוקיי, מה אנחנו הולכים לעשות עם המידע הזה? ומשהו פה מתנהג שונה. החילון זה משפיע יותר על קרינה מאשר על טמפרטורה, על פניו. מבחינת יבול, מה שראינו, אז אמרנו, אוקיי, מה קורה למשקל גרגר עצמו? האם שינינו את הגודל הגרגר? אז לאורך הזמן ראינו שאין ממש הבדל. מה שאנחנו מסתכלים עליו פה, יש לנו שוב את הטיפול, יש לנו את המשקל הממוצע של הגרגר, בטיפול השחור שהוא ביקורת, יש לנו את הטיפול האדום שזה החילון המוקדם שלנו, ובצהוב, שזה חלק מהניסוי היותר נרחב שלי שהצטרפתי באמת לעומר ותרצה, זה הטיפול הסטנדרטי, שבדרך כלל נהוג לעשות אותו בגרגר אפונה. אז אנחנו רואים שלא היה כל כך הבדל בין השנים, אבל כשאנחנו מסתכלים על המשקל אשכול, באופן היותר נרחב, אז אנחנו רואים גם מגמה, כל הזמן אנחנו רואים שיש ירידה בזן קברנה סוביניון, במשקל של האשכול. ואנחנו ראינו את זה עוד ועוד רק בקברנה. אז חשבנו, אוקיי, זה הבדל, כאילו זה תגובה זנית שונה. וקורה פה משהו שהוא ברמה של אשכול, יש כאן איזושהי פגיעה כנראה בחנתה בזמן פריחה, איזשהו סטריליזציה, ובעצם יש לנו פחות גרגירים לאשכול. מבחינת הנגיעות הטבעית, שזה באמת היה השאלה הגדולה, אז ראינו לאורך השנים, ב-2018, 2019, 2020, שב-2018 כמובן היה לנו רק בסוביניון בלאן, שזה היה פחות הזן שעבדנו איתו בתזה שלי, אבל כחלק מהניסוי הגדול גם הלכנו לעשות שם ספירות, וראינו שיש הבדל בין הביקורת לטיפול, וזה בכל מה שקשור לאחוז נגיעות של קימחון בשטח, קשוטית לאורך השנים לא ראינו. לא הצלחנו לראות את זה. וב-2019 גם השכיחות של הנגיעות קימחון, אותו דבר, רואים את אותה מגמה, כל פעם בברים האדומים, הנגיעות של הטיפול המחולן נמוכה יותר. ואפילו ב-2020 ו-2019 הגדילו לעשות, הכל כל הזמן מופיע בכל הזנים, והרבה פעמים מובהק. מבחינת מכות שמש, חושבת שזה אחד הפחדים באמת הגדולים, 2018 לא היה מכות שמש בכלל בניסוי, וב-2017 רואים ממש בצורה ברורה, שבין הטיפול הסטנדרטי, הצהוב שאנחנו מסתכלים עליו, היה בהשוואה לטיפול שלנו, החילון המוקדם, הרבה יותר מכות שמש. בין הביקורת לא ממש היה הבדלים, אבל כשאנחנו משווים את זה לטיפול הסטנדרטי, אז אנחנו רואים את זה בבירור, וככה גם ב-2019. כל הזמן רואים את אותה מגמה, שדווקא הטיפול של החילון המוקדם פיתח איזושהי עמידות,
שיצרה, לא יודעת איזה מנגנון, אנחנו לא יודעים אם זה מטאבוליטי, או שזה עניין של תנאי אקלים שאספנו, שבעצם באיזשהו פיתח עמידות. אז עכשיו התוצאות של המטאבוליטים המשניים, תהיו איתי בזה, זה קצת מורכב, אבל ננסה לראות את זה. אז אחרי שהכנסנו בעצם את כל הדוגמאות שלנו למכשיר הזה, אז גילינו 2,242 מולקולות. מה עושים עם זה? חצי מזה לא מזוהה בספרות. המכשיר יודע, אומר לך, אוקיי, ככה יש לנו מולקולה כזאת, בצורה כזאת, זה כל מה שיש בה, אבל אני לא מכיר אותה. אבל 1096 הוא מכיר. אנחנו התייחסנו בעיקר למולקולות שהראו איזשהו הבדל, אני אקרא לזה מולקולות, אבל זה מטאבוליטים, שהראו הבדל מובהק בין הטיפול של החילון לביקורת, והסתכלנו את זה בכמה מערכים, אמרנו, אוקיי, יש לנו הבדל בין אתרים, בין זנים, במועד ראשון של איסוף, במועד שני. שכחתי לציין פה שבאמת באנו לאסוף את הנתונים האלו בשני מועדים, שבוע מחילון ושבועיים מחילון. רצינו לראות בעצם מה הפעילות הפיזיולוגית שקורית לאורך זמן במטאבוליטים האלו, מה קורה בתוך הגרגר. אז בדקנו את כל הקומבינציות האלו, עוד דוגמה לפלט של המכשיר, ובעצם התכנסנו לאיזה שהם 14 מטאבוליטים עיקריים שריכזנו אותם וראינו שהם חוזרים על עצמם, והסתכלנו בעצם איפה הם שונים. אז קודם כל הפרדנו בריבוע הכתום לבין הריבוע הירוק, שזה השלבים הפנולוגיים, שבוע מחילון ושבועיים מחילון, ואז הפרדנו גם, רואים את העיגולים הסגולים לאדומים, שזה בעצם ההבדל בין הזנים, וכל עיגול עם מספר זה בעצם כל מספר מייצג חומר. ואם רואים מספרים אדומים, סימן שהם משותפים בין הזנים. אז קודם כל, בתמונה הכללית, אנחנו רואים שבשלב א', שבוע מחילון, היה את ההשפעה הכי גדולה על המטאבוליטים המובהקים, שהראו בעצם את ההבדל בין הטיפול החילון לבין הביקורת הלא מחולנת. ואני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, אבל בין כל העיגולים האלו, כולל, כאילו, גם שלב א', גם שלב ב', גם זן, גם אתר, שרואים בצד ימין, שכחתי להגיד, מכל צד, יש מספר אחד שחוזר על עצמו. שזה מטאבוליט מספר 6. ניסינו לקרוא קצת בספרות מה קורה בו, לא כל כך יודעים, אנחנו רק יודעים שהוא פלבנואיד. שם בערך בסוף נעצרנו, כי כבר נגמרה התזה, אבל זה משהו ששווה להסתכל אליו. אני אפילו לא אקריא לכם את החומר הזה. אבל גם שמנו לב שההשפעה החזקה ביותר הייתה בגשור דווקא, בשלב א', בזן קברנה סוביניון. אממה, יום ראשון נפגשנו עם הבן של מאיר שליסל, עידו, איפה הוא? אני לא רואה אותו. הנה הוא. עידו תותח. ופתאום הסתכלנו, הוא זורק לנו את הנתונים, ככה הוא מנתח לנו אותם, הוא יודע איך עושים את זה. והוא אומר לנו, אוקיי, בוא נעשה ביחד קורלציה בין הטיפול הביקורת לקורלציה בעצם בנגיעות של הקימחון בשטח. אני אזכיר רק קימחון, קשוטית לא מצאנו. ואמרנו, אוקיי, איזה חומרים יש לנו שהם בקורלציה לשכיחות של הנגיעות של הקימחון בשטח? בכל. אז יש לנו כאן את השכיחות, יש לנו כאן את האתרים שהם בעצם מופיעים פה באיזשהו משבצת פיכמן וגשור, בין שלב א' לשלב ב', בכל זן, קצת מורכב. אבל אנחנו רואים קודם כל, ההבדל הגדול שאנחנו רואים, ויש לנו יותר חומרים שהראו איזושהי מובהקות בין קשור לפיכמן. רואים, יש כאן יותר ריבועים קטנים. אבל אנחנו רואים שיש לנו איזשהו חומר, שהוא כל הזמן חוזר עצמו באותו צבע, של האחד אי בסוגריים, הוא מופיע בכל מקום, והאופן היחסי שלו, האחוז תרומה שלו, הוא תמיד הכי גדול. אני לא אגיד לכם שאני יודעת מה זה, לא הספקנו, רק ראינו את זה השבוע, אבל רציתי לשתף אתכם. כי זה ים בנתונים שכל הזמן אפשר להוציא מהם דברים. עוד איזה דוקטורט או תזה למישהו שיושב בקהל. וזה משהו שגם יצא מאוד שווה ומעניין. וסתם כי עכשיו לסכם את מה שעשינו, אז ראינו שבאמת אפשר לראות שלא כל שנה מתנהגת אותו דבר. כל אזור גיאוגרפי מתנהג שונה, בין פיכמן לגשור, שזה בוודאי כל אחד והתירואר שלו. אקלים ומיקרו-אקלים מאוד משפיעים, אבל הקרינה כנראה השפיעה יותר. על פניו נראה שככה.
המכות שמש, יש איזשהו פיתוח של סבילות לפתוגנים בשלב מוקדם יותר, שעושים את החילון, לעומת טיפול סטנדרטי, לא ביקורת. השפעות על יבול, היה פגיעה בחנתה של הקברני סוביניון, שאפשר לקחת את זה לכל מיני מקומות. אם רוצים, כי אני יודעת שהיה ניסוי ברמת הגולן של תמר ושל שחר, שהם עשו, ובאמת אני זכית רק לטעימות יין, העמידו ניסוי מאוד דומה בטמפרניר, נכון? וממש ממש הרגישו את ההבדלים בטעמים. אבל שוב, זה צריך לעשות איזשהו שיקול אם אתה רוצה לפגוע בחנתים, יש לך איזשהו אינטרס להגדיל יבול, להעלות אחויות, או אתה לא רוצה לפגוע, אם אתה רוצה להתייחס את זה ברמה של הפחתת קמחון, כאילו צריך לשקול את המניעים שלך אם אתה רוצה לבצע חילון כזה או לא. ראינו שבאמת יש השפעה על בעצם על הנגיעות של הפתוגן של הקמחון, שראו ירידה. כל זן הגיב שונה. הקברנה שנחשב יותר לרגיש, אז הוא גם הראה פחות רגישות וגם הוא נפגע ביבול. ושוב, ראינו את המטאבולית מספר 6 שלנו, שדרך אגב, אם אנחנו משמיעים את זה לתוצאות שראינו בקורלציה לקמחון, עם מה שעידו עשה, אז לא מצאנו את המטאבולית הזה שם, אבל זה כי שם לא הסתכלנו אף פעם בקורלציה לקמחון, אלא תמיד הבדל בין טיפול לביקורת. וזהו. שוב, תודה לכולם. זהו.